שמעתי עכשיו משהו מטורף באמונה וביטחון, ואני חייבת לספר לכם, אימא'לה, איזה מטורף, תקשיבו. אשכרה אין אדם אחד בעולם לא יכול להזיק או להועיל לנו בלי שהשם רצה. זאת אומרת, הכל השם מאחורי זה. וכשאנחנו מבינים את זה, אנחנו באמת מבינים שבסוף, כל מה שאנחנו רוצים, או נגיד עכשיו אני עושה איזה פרויקט מטורף, ועכשיו יש מישהו שהוא שותף לזה, והאם זה יצליח, והאם זה ילך, זה לא ביד האדם, זה לא ביד מי שעוזר לי בפרויקט, זה לא ביד האנשים שסביבי, גם האנשים שמועילים, זה לא הם, זה בורא עולם שנתן לזה להיות דרכם. זאת אומרת, אנחנו שליחים פה בעולם, כשאנחנו מפנימים את זה בלב עמוק, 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 אנחנו מבינים שאף אחד לא באמת יכול לעשות לי רע, אף אחד לא באמת יכול לעשות לי טוב. הכל מאת השם, אז אין לי מה לכעוס על אנשים. וככה אני יכולה להירגע ולהיות בשלוות נפש, להבין שהכל הוא, לדבר איתו, לארגן איתו, הכל, האנשים הם שליחים. בסדר, זורם, אבל הוא הכל.